22 השחקנים של ביתר ירושלים ומכבי חיפה, ואלה התמונות הנהדרות שאנחנו מקבלים מהיציעים. הקהל של ביתר אהב לכדורגל. בשבוע שעבר הוא לא ראה את הקבוצה שלו עושה הצגה גדולה בדוחה ומנצחת את סכנין. הערב הם הגיעו במספרים יפים מאוד כאן לטדי כדי להמשיך במומנטום הנהדר בעידן שרון מימר. דילמוני עושה את העקיפה, עזרא דוהר קדימה, כמה הוא מהיר עם הכדור, מפה הוא יכול לבעוט, והוא פוגש את הקורה, עדיין ביתר עם איינבינדר, איזה מהלך של עזרא, אהובסון מגיע ראשון להקבעה הזו. והאם ביתר תמצא את הרשת של גלאזר? רועדה מעל המסגרת, זה הזמן שלכם לבחור את השחקן המצטיין. קיינן, סירה רעה, הנה אודל, איינבינדר, אנטואן קונט, הולך על ביתה, עזרא שם, סאבו, גלאזר עודף, זה עדיין לא נגמר, עוד הצלה שם. ומכבי חיפה ניצלת באור שיניה, ביתר הייתה צריכה לעלות עכשיו ליתרון ממש מטווח על השער של עמרי גלאזר. דילמוני וגלאזר עם יציאה אמיצה מחפה על אהובסון שעושה שם טעות, פשוט מועד. מורי מקדים את רוקביצה, קלטינס שם עושה טעות, זה יכול לעלות ביוקר, רימת הריבת למסגרת! וואו! הכדור פוגע בדרך, ואחד משחקני ביתר ויוצא לקרן, זאת ההזדמנות הכי גדולה של מכבי חיפה עד עכשיו. עטר עם מעקב יפה לאלושי שמקביעה, זה מסוכן מאוד, ו... אהובסון כמעט מבקיע את שערו הראשון בישראל, עם מעקב. מקבל את הכדור, זאת עמדה טובה, אתה רואה את המצבים האלה, בוא נראה אותו מול דן מורי. הנה המסירה לגילי ורמוט, זאת הזדמנות מצוינת לחיפה להפקיע. קגלמאכר, בינתיים ביתר מסתדרת, שוב ורמוט, והנה הם מפקיעים, שער ענק! גילי ורמוט עם מגע קסם שכל כך רוצים לראות במכבי חיפה, שער ששווה פלייאוף עליון, 1-0 לא הולכים מחיפה, גילי ורמוט כדור של ביתר, חן עזרא, בועט וכמעט מפקיע, גלאזר בניסיון השני קולט. חן עזרא היום מחפש את השער, ואם הוא ימשיך לנסות, הוא גם יפגע בסוף. אנטואן קונט, בריאון, הנה ההזדמנות של זגורי! זה שורק ליד העמוד של גלאזר, זה הכי קרוב שביתר הגיע במחצית הזאת. אמרנו כבר, בגלל שקריית שמונה הפקיעה יותר ממנה, בשבוע הבא מי שתנצח בהפרש גדול יותר את היריבה שלה יהיה זו שתיכנס לפלייאוף. קגלמאכר, הנה ה-2-0, לא! סנאטי מחמיץ את זה, אין שם עבירה, אומר חכמון. מכבי חיפה מפספסת הזדמנות, חכמון שורק, גיא לוזון ומכבי חיפה חוזרים מטדי עם 3 נקודות יקרות, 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 ומכבי חיפה אולי אולי תעלה על הרכבת האחרונה לפלייאוף העליון.